אני לא יודע אם יצא לכם לראות מישהו חולה אהבה. יש את זה אצל בחורים צעירים הרבה פעמים. אצל זוג צעיר. פרפרים. מה היא עושה עכשיו? איפה היא נמצאת? איזה בגדים היא לובשת? מה ככה? מה ככה? איפה היא ישנה בבית או אצל חברות שלה? איפה היא נמצאת? מה היא עשתה? היא מדברת עם מישהו? היא לא מדברת עם מישהו? כל היום חושב עליה. זוג מאורס, זוג מאורס, בכל זאת הבנות שלי אני רואה את זה, בין האירוסים ובין החתונה יש איזה חודשיים. ולפי הכללים הם מדברים פעם בשבוע ונפגשים פעם בשבוע. או מדברים פעמיים בשבוע ונפגשים פעם בשבוע. זהו, אסור לדבר יותר. אז כשהיא מקבלת טלפון מהחתן, אתה רואה אותה מתרגשת, נכנסת לחדר, סמוקת לחיי, מתרגשת, פרפרים בבטן. החתן מדבר איתה. את החתן לא ראיתי כי ברוך, לא, אין לי בנים, אבל אני מתאר לעצמי שהחתן גם מתרגש. לכן כתוב, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט. למה לא כתוב, ונשאתיך לי לעולם? כי בנישואים כבר מתרגלים. באירוסים לא מתרגלים. והרסתיך לי לעולם. כל הזמן האהבה שלך לבורא עולם צריכה להיות כמו באירוסים. התרגשות.